יומיים עברו מאז הובא יונתן גפן למנוחות, ועותר הם הסתיימו ימי השבעה, הבוקר סיפקה חברת הכנסת טלי גוטליב מהליכוד, הסבר לא ממלכתי במיוחד לשאלה מדוע ראש הממשלה נתניהו נמנע מלהספיד את אחד היוצרים הבולטים והחשובים שהיו במדינה. ששואלים למה נתניהו לא הספיד אותו, יונתן גפן, אתם לא מבינים? הוא אמר על בנימין נתניהו בהקשר של יוני נתניהו הגיבור, שנפל במערכה בסנטבה, שהחלם נכון מת, כן. אז אני צריכה להספיד את מי שכתב טורים נוראיים על ימין ועל דתיים, מעיניי שתיינות, סמים, בוהמיאניות, כן. פריצות, לא נכנס מדינת ישראל. אני רוצה שנייה, אני רוצה... על ההתבטאות הזאת של נבחרת הציבור, מיהר להגיב בנו של גפן, הזמר אביב גפן, בציוץ שפרסם בטוויטר כתב, ותודה ענקית לטלי גוטליב, שהעניקה מימד חדש למושג ניחום אבלים. ונראה שבמשפחת גפן לא באמת חיכו לדברי הספד מראש הממשלה, כך נשמעה הבוקר אחותו של יונתן גפן, ענת בן ארי, בריאיון לכאן תרבות. זה חשוב שנתניהו לא הספיד, או שזה לא חשוב? לא, זה לא חשוב. ובסדר גמור, אם הוא לא מצטער ולא מרגיש, זה בסדר גמור לעשות מה שמרגישים. גם אם הוא ראש ממשלה. ראש ממשלה? לי זה לא חסר. אני לא יודעת אם ליונתן זה היה חסר, ואני לא יודעת אם למישהו במשפחה זה היה חסר. כאילו כל כך הרבה אהבה ממי שבאמת אהב, אז אין צורך תופקת. מאז הלווייתו של גפן שהתקיימה ביום שישי בנהלל, היו מי שביקרו את החלטתה של ביתו הבמאית והיוצרת שירה גפן, ללבוש חולצה ועליה הכיתוב "אין דמוקרטיה עם כיבוש". סורי שהרסתי לחמה את ההלוויה של אבא שלי, כתבה בפוסט שפרסמה בפייסבוק שלה, כל המקומות קשרים למחאה, על אחת כמה וכמה בתי הקברות שהם מלאים בין השאר בקורבנות הסכסוך האינסופי. זו הייתה דרכו של אבי, ואעשה כל שביכולתי להמשיכו. זה אבא שלה. זה אבא שלה. מותר לה ליבוש איזה חולצה וסרט שהיא רוצה. ומי שנכנס לו את בלעין, שיתום את העין. גפן, ענק התרבות שהיה מזוהה עם מחנה השמאל, תפס מקום בולט גם בהפגנות שהתקיימו אמש בתל אביב, בשלטים ועל הבמה. יונתן, סע הביתה. כך רכבת, כך אווירות. קשה שלא לתהות, מה היה כותב גפן בעצמו לו היה כאן, על מי שספדו לו, ובעיקר על מי שלא.